תכף שבת שוב. אני לא צריך כלום, רק את הרגעים האלה זה אושר. נכון? אושר גדול. אבל אני חשבתי על זה. לא, זהו בדיוק. אני חשבתי על זה. שבתוכנית הזאת איכשהו יצא, שאתה יושב לך בכיף שלך שם, ואני פה... לא, ואני שותף, אני שותף. אתה שותף, אז תקשיב. אני שואל, אני מתעניין, אני מצחיק, אני אבי בידור. נכון, אתה אבי בידור מצוין, אבל אתה יודע, גם אני יודעת להיות אבי בידור. ואני חשבתי על זה שהשבת אתה הולך להכין משהו לכבוד שבת. אני לא יודע. אני צריך עזרה, אני לא יכול לבד. אין בעיה, אני אבל לך עזרה, רוצה עזרה, אבל לך עזרה, ממש לא רוצה. לא, לא אני. מה, מישהו טוב? כן, מישהו מקצועי. מישהו תותח. בעל שם. בעל שם. באמת? כן. אז אני מוכן. יאללה. מי? אליהו. מי זה אליהו? אליהו הנביא? אליהו הנביא, מה הוא אומר? לא קשור. הוא כמו אליהו הנביא, אבל לא אליהו הנביא. לא, אז מי, אליהו תשבי? איזה אליהו? אליהו מחומוס אליהו. היא איתי פה. או איתך. לא מאמין, יאללה. יאללה. במה אנחנו שונים זה הכי קל בעולם, פשוט במה לא. עודד מאוד אוהב לעבוד, אני פחות. עודד מאוד מסודר, מאוד מאורגן, כזה מאוד, אני בדיוק ההפך. אני אוהבת טיולים, טבע, קרוונים, לזרק באוהלים. לא? לא. יותר במלון, כזה, נה, עם האמבטיה, עם השמפויים הקטנים, זהו. אז רק בסוף אני יושב פה, ואת... לא, זהו, רגע, שנייה, שנייה. את החומוס אתם תכינו, אבל אתה יודע, בכל זאת נתחיל עם דג. כי אי אפשר שבת בלי דג. אז דג זה את, חומוס זה אני. דג זה אני, חומוס זה אתם. אבל לפני זה, לפני זה, בוא, רגע, בוא נבין. מי האיש והאגדה? איך התחיל חומוס? איך התחיל כל ה... כל הרעיון בכלל לא... כן. הסיפור ארוך, אבל אני אצמצם אותו כאילו הפיקים. עבדתי בתור פיקולו בחומוסייה בפרדסונה של חבר שלי. אתה שהוא הציע לי בוא פתח מוסיה ביחד. לא, יאללה, בוא נפתח, למה לא? מה יכול לקרות כבר? והיינו אז באותה תקופה בחובות של מאות אלפי שקלים, לא היה כסף לכלום. וואי. הכל היה בניסים והשגחות וקומבינות ומה שאתם לא רוצים. איכשהו סיפור הזה התגשם, פתחנו, ולא היה עבודה. היה זה 10 אנשים ביום, 12 איש ביום, ככה לאט לאט, ויום ליום, לאט לאט, תפס תאוצה ו... זה בכלליות של הסיפור. נהיה שם דבר. כן, כן. רגע, אבל אהבת חומוס? רצית חומוס? לא, אף פעם לא אהבתי חומוס. אף פעם הייתי אוכל חומוס, לא היה לי שום קטע. לא היה לי שום קטע עם חומוס בשום שלב בחיים. הייתי אוכל להעיף ולאכול שמנת ולחמניה, זה היה הטריפ שלי. אה, טוב, זה מושלם. כן. זה קשה להתחרות. על המדרכה. מושלם. אז אתה חוזר בתשובה שכאילו הסתדר, אפשר לומר. אפשר לומר דבר כזה. מה, בענק, כן. אז רגע, אני, סליחה שאני כל כך מהר מגיעה לדבר הזה ששמעתי עליך, שבעצם את האוכל של שבת זה עליך. נכון, זה כבר ברוך השם תקופה, לא יודע כמה זמן כבר, אבל תקופה ארוכה, שבחרתי לפנק את אשתי בזה שאני מוצא את הממדח בשישי ב... אז איך אתה אומר את זה עכשיו, אליהו? זה לא טוב. אני יודע, אני יודע, זה בעיה, זה בעיה, יש עוד גברים. זה מצוין. אנשים מאוד את זה, ואחרי זה בעלות בשביל בית. אני לא אסתור את זה, תגיד שאתה שהיא עושה, תעזור לי פה, תהיה אותי מה זה. אני זוכר, קשה לי עם ה... אני עכשיו לך לפתוח אותך ובענק, אותך ואת כל הגברים בענק נראה לי בשבת הזו. מגיע להם. בגדול, אנחנו ברוך השם 7 ילדים בבית. אשתי ברוך השם, כל השבוע, רוב הבית נופל עליה. נכון. אבל שישי אני אומר לה, צי החוצה במטבח, אני הולך לסופר את הקניות לשבת. חוזר הבית עם הקניות, מנסה להכין את הכל בעצמי, יוצא את המטבח לגמרי, היא נדחפת, עושה כל איזה עוגות שהיא חייבת להכין, או דברים שהיא חייבת לעשות בקטנה, אבל לרוב נופל עליי. וגם כלים נופלים עליי בשבת. לא, וזה מתוך פרירה. אתה תשים את זה, שמן זית. ואני משתמשת בשמן זית בכבישה קרה, שהוא ללא כל תוספות. תגיד רגע, מה אתה עושה כן? מה אתה כן אוהב? אני אוהב ללמוד. זה בטוח, כמה וכמה שיותר. אוהב ללמוד. אוהב ספורט לעשות אימונים בבית. כן? ובגדול, כן. ובגדול להישאר בבית. לא לצאת בבית לרגע. וואי, איך אני מבינה. לא בשבת, לא ביום, בשום דבר. בית. איך אפשר לנהל כזה אימפריה דרך הבית? יש מאוד. יש צוות מקצועי מספיק טוב, עברו אותי בכמה כיתות כולם. אז אני לא צריך. אני החבר. עכשיו היית בזמן הנכון, במקום הנכון. ממש, ממש, ממש ככה. אין לי שום קישורים לדבר הזה, פשוט קרה לי. מה היה לפני שחזרת בתשובה? מה לא? מה היה לפני שחזרת בתשובה? אני אזכור את התשובה הזאת. אני אשתמש בה. לפני התשובה... היו לי שני עסקים, ממש, לפני שקחו שמישהו שחב אותי לאומן, אז הייתי עושה את שיישו במסיבות טראנס בשבתות. כאילו, קבוע. לא הייתי, הבא מלי שם, לא הייתי בחומקת.
אז זה היה סופי שבוע, ושבאמת השבוע הייתי עושה עיסויים, כל מיני ספיים, נשים, גברים, מה שבא. ואחרי אומן, הבנתי שזה לא מתאים וזה לא מתאים, אז זרקתי את שניהם לפח, ואמרתי בוא נצא למעשה, נראה מה קורה פה, כי הבנתי שזה או-או, אי אפשר גם וגם. אמרתי בוא נצא, נזרוק, אני לא יכול להיות, אנחנו לא חוזרים מהחיים. רגע, חכה, אני רק אספר לך שאני הולכת להכניס את הבס הטרי הזה, שזה דג ישראלי, טרי, נקי. באמת. ועכשיו אני, את הדג הזה, אני גם קצת אסביר מה אני עושה. אני יצרתי כאן בלילה של שמן זית ותבלינים. האמת שזה, בדרך כלל אני שמה רק פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה ומלח. הפעם שמתי גם קצת כמון כי היה פה ולא התאפקתי. ואני מכניסה את הדגים לתוך הבלילה. ותכף אני מביאה את זה לסיר. אני רוצה להגיד משהו לאליהו. בבקשה. שכל העסקים שהוא עסק בהם לפני שהוא חזר בתשובה, לא הניבו פירות, וכמו שאני שומע, היו חובות ועניינים. לא, הניבו פירות, אבל... והעסקים שאחרי זה, צחו את הקרע על פיה, נכון? תשמע, הייתי עושה כסף בשבתות ערמות, אבל נשארתי עם חובות, לא צריך להסביר את זה. לא, אין הסבר רגע מי, אבל זה עובר, ככה זה היה, זה היה את המציאות, זה אמת, זה אין פה... והתחתנת אחרי שחזרת בתשובה? לפני. אה, אני חושב את התשובה. כמונו. חתונה חילונית לגמרי, אקסטרים פלוס, פלוס, טריפל-איי. אז היא עברה לחתונה הזאת אקסטרים פלוס לכיוון השני. ואז לקחו אותי לאומן, חלתי עם לאומן, אמרתי, רגע, רגע, עכשיו אני צריך לבדוק את הסיפור הזה כמו שצריך, קניתי את הספרים, התחלתי ללמוד ונתתי גז. וכל השאר הזה זה צידה. ובאו, עכשיו המשפחה נתנה גז יחד איתך? לא, שמע, הייתי חמור גדול תקופה ארוכה. אבל בזכות הסבלנות של אשתי, שרדנו את הגלים הגבוהים האלה. החוכמה בנתה ביתה. בדיוק. בסוף הצליח, בסוף הצליח. הצליח, כן, כן. רשו זה עבד. לא, היא זה אמר, רק אני הייתי בזה. המסר לא בא מבצורה נכונה. זאת אומרת, התכנים, כל השינוי ברצונות לא בא בצורה מספיק רגישה. למה? באת על 200. באתי על 250, כן. והיא רצה רק 30-40 כמש. תשמע, היינו פריקים. גרנו במושבים, הרסלים, אתה יודע, כל המדורות, זולות, עניינים, טיולים, נוסעים, חוזרים, זרימות. פתאום, רגע, כן, לא, מותר, אסור, ימינה, שמאלה, לא, מה? איך בסוף הסתדרו כל ההרסלים האלה? תשמע, אני ביטרתי על הרבה דברים במכה אחת, כי קראתי שאני לא יכול גם וגם. זה לא הולך ביחד. בשיתי דלוק על הסיפור הזה, אז לא היה חסר לי בהתחלה. אני חושב יותר מאוחר, אבל אז כבר הייתי בפנים עמוק, אז כבר... נגמר הסיפור. אני גם חתכתי לימונים, אחרי שקילפתי את הלימון, כי בלימון יש נגיעות בקליפה שלו, אז בשביל להימנע מזה, פשוט מקלפים את הלימון, ואז אפשר להשתמש בו, וחתכתי אותו לפרוסות. ואני שמה ככה איזה כפית של סחוג לתת לחריפות, למה הפלפלים לא תמיד חריפים. אז הנה, הרבבנו פה את הרוטב והדגים שלנו, ממש שתי דקות. מוכנים. Okay. ירוקים, יש הרבה נגיעות, וצריך לדעת איך לעבוד עם ירוקים. אפשר להיכנס לאתר כושרות, okay. וללמוד איך עושים את זה, ממש מסבירים על המים עם הסבון, ואיך שופים את זה מתחת לברז, וממש איך... אני כמובן עשיתי הכל, השרתי, שטפתי, okay. הכל. עכשיו, אני שמתי פה גם פטרוזיליה וגם כוסברה, ממש בסוף, ככה ירוקים ממש בסוף, בשביל שלא ימותו. יש לנו הטיפ לזיגוג לנצחת, יש לנו איזה מערכון בהופעה שבאמת, זה נראה כאילו אידיוטי, אני אתן את הדוגמה מהחיים שכולם, שני חברים הולכים למסעדה, מגיע הרגע של החשבון, מכירים את זה שכולם אומרים, אח שלי, עליי, לא היום אני, לא היום אני, היום אני, יש ריב שהוא ריב גן עדן, נעים כזה. אני הייתי פעם באמריקה, אספר את זה תמיד, הייתי צעיר בן 21, טסתי לאמריקה במשפחה, כן, שנגמרה הסעודה במסעדה, הביאו את החשבון וכל אחד, מה אתה הזמנת? אז אתה והקולה שלך, אתה $25, את, לא, את, אבל אני... תקיש את כל הסיפור היפה, את כל המשל הזה על חיים של זוג. אפשר, אני הייתי, אני לקחתי, את משל, אבל רגע, אני הביא את האוכל, אבל רגע, שנייה, אבל לא פר. אני עשיתי את זה. אני עם הילדים, היום תורך, היום תורך, הייתי אז, לא פר, אני קילחתי, היום את קלחי. יש כזה דבר, יש כאלה הרבה זוגות, ויש כאלה זוגים רבים, לא, תני לי, אני רוצה. עכשיו, זה נשמע כזה מצחיק, נכון, נשמע כמו בדיחה, אבל תחשוב זוג שרב כמו במסעדה, הפוך. רצי, אני מבקש, תני לי היום, אני רוצה לחוץ, אני שוטף כלים. לא, אתה שוטף, אני שוטף כלים, אני רוצה, לא, די, לכי לנוח, לכי לנוח. לא, יש מסאז' אחד, לכי עד. אפשר לסכם את זה במשפט. הגבר צריך לחשוב איך הוא עושה את האישה מלכה, והאישה צריכה לחשוב איך היא עושה את הגבר מלך. זהו. רצה 10 דקות שיחה, לשנייה.
כבוד גדול לי. אני לא מבשל עם אף אחד. אם כבר אני מבשל, אז עם אשתי, אתה קיבלת פה רמה של... באמת. מה זה? זה זכות מאוד גדולה ששנינו, בייחוד שלי. בוא נבשל. בוא נכין חומוס. קדימה. זה שהיא פה, אתה יודע לך, מסתכלת אותי, זה כאילו, זה כבר תוכנית. זה לעיתון, זה לעיתון. אתה היום תלמד להכין חומוס ברמת המאה. וואו. והייתי כל שבוע מרוצה, אין הבעל יעשה לי חומוס. נכון. ואתה עושה וי אחד גדול על כל השבוע. אתה עשית שלום בית, זה יותר גדול מכל הרשת שלך בעולם. אמן. אמן. איך עושים חומוס? טוב. כמה שלבים, אשריה, בישול, תחינה. שלושה שלבים עיקרים. אוקיי. אני אתן לכם פה את הטיפים אמיתיים, לא חרטות, לא סיפורים, אמיתי. וואו. אוקיי, אז אנחנו בעצם משרים את החומוס בערך 15 שעות אשריה, בקיץ פחות שעות, בחורף יותר שעות, אנחנו פשוט בדנקים מאוד בכל התהליך, אנחנו ממש, אני כזה, אני חייב שכל יהיה בול על הבול במקרה. אתה שחור ולבן, אתה האמת גמרנו עד הסוף. לא, שחור לבן. הלכת, זה האמת, חתכת. בבוקר באים, מחליפים את המים, ומעלים לבישול. בערך, אוקיי, על חצי קילו חומוס יבש, אני שם כפית שטוחה של אבקת סולדה כדי שיתרקח אחרת, זה לא מתרקח פשוט, אין פטנטים, או סיר לחץ, או כמה ימים של אשריה, ואז אולי זה נהיה רך, ככה עובדים בכל מקום בעולם. אוקיי. עכשיו, בישול על אש בינונית, טיפה גבוהה, במשך כשעה, עד מתי, החומוס בזמן הבישול מוציא כסף, קצף לבן. אחרי זה נהיה כסף צהוב, ואז הוא מתחיל להגיע למקום שבו הוא מוכן. כשאני רואה שבסיר הוא חצי שבור, חצי שלם, הגעתי ליעד. מחבא את האש וממתין קצת, שיתקרר טיפה שלא יהיה חמידה. יש לנו פה מאחורה סיר כזה שכבר בושל. וואי. בוא תראה פה, אתה רואה, אני ארים קצת עם הגרגית. אתה יכול לראות שהם שבורים, ושזה המצב. אם כולם שבורים, החומוס יהיה כבד אחרי זה בבטן, אם הוא כולם לא בצבע כזה כהה, הוא לא עדיין פתוח, הוא לא יטעים פשוט. יפה. למדנו 15 שעות אשריה, בישול שהוא מגיע למצב הזה, הגיע למצב הזה, מחבים את האש, ממתינים חצי שעה, שעה בערך שיקרה, שירגע טיפה אחרי כל הבישול שהוא עבר, ועכשיו אנחנו נעבור לתחינה. בבקשה, בכבוד, קח את זה, קח את זה, שים. כן, נגיד. זה לא נושך, זה לא קופץ, זה מתפוצץ. תראה את הפרצוף שלו. זה מתמלא. הוא בפאניקה. שרים, לבלנדר. לבלנדר, אוקיי. קדימה. תעזור לאליהו לפתוח. רגע שנייה, רגע. תראה, הכל מטפטף. איזה מקצועיות. מקצועיות, אני רק רואה את הלכלוך. כן, כן. זה בלנדר מיוחד. יש לו קערת מעבד מזון גדולה. גדולה. העסקים שם, זה עסקים שלא מחלידה. בבקשה. יפה. אנחנו בסדר. מעולה, בשלב הזה אני מוסיף את עשינו מי כסף של חומוס אליהו, זה בעצם מים מטובלים. למה בשלב הזה? החומוס כרגע הוא רך ודליל. אני אשים בפנים טיבול, הוא יתפזר יפה. אם זה אחרי התחינה זה יתכווץ, זה לא יתפזר כמו שצריך, עכשיו טיבול. טיבול. אבל יכול לשאול שאלות מהיציע? בטח, חופשי. מאיפה לוקחים את הגרגרים מהסיר? מלמעלה, מלמטה? מלמטה. מלמטה? כן, כן. מה יש בכסף הזה? שמע, צריך לחתום אותך על תפסים, עניינים, זה לא... לא ככה, אחי. שמע, אבל בשלב הזה כל אחד ישים מה שהוא רוצה, אם זה מלח, אם זה שום, אם זה כמון, אם זה מה שהוא רוצה, עכשיו זה הזמן לשים טיבול בתוך החומוס. אז איך אני אעשה את זה בבית, אליהו? לא, חכה, אני אתחיל את זה, אל תדאג. תפיל, חבר. עכשיו... זה יכול לעצור אותו? רגע, אבל אליהו, באיזה צבע הקליפה צריכה להיות? הקליפה צריכה להיות לעוף ברובה מהחומוס. זאת אומרת, אם החומוס הוא בעצם בצבע קצת מט, זה מה שרוב הקליפה היא עליו. צריך שיהיה צבע טיפה יותר כהה כזה, חי. אז כשזה חצי בערך, אני יודע שהגעתי למקום האחרון. זאת אומרת, שהוא שבור, לא כולו, כשהקליפה ברובה עפה, הגעתי הביתה, אני מחכה עכשיו. ואתה טוחן עם הקליפות עם הכל, אה? כן. אין הרבה הבדל, יש כאלה שאומרים שבלי הקליפה זה יותר טעים, בדקתי. לא. יאללה נו. הרבה עבודה ולא... הרבה יאללה נו, כאילו, עם כל ה... יאללה נו. אז תחינה? עכשיו תחינה, עכשיו עושים את התחינה. תחינה אנחנו מוסיפים, עד שאנחנו שומעים את הבלנדר, עושה רעש של קשה לי. כן. אוקיי, אז בבקשה תחינה. אני עוד אוהב להתארח או להארח? להארח. להארח, כן, כן, ברור. חשוב, ומי היית רוצה אתה להארח בשבת לך, את הדמות שחלמת שתגיע לך הביתה? באמת אין לי כזאת תשובה מפוצצת, יש לי אבל באמת, אם כבר, אולי כמה חברי ילדות שלי מיבנה. זה מה שאתה רואה, אני יכול לבין לך את יר לפיד, את ראש הממשלה. תשמע, אני מאוד אוהב את כולם, תדע לך, באמת את כולם, כולל כולם. אתה אומר לי, חברים הילדות מיבנה? כן, אחי. תבין למה עכשיו תגיד לי. אחי, עושים שבת שמחה, צחוקים, דיבורים טובים, מה עכשיו? אז החבר'ה מיבנה.
חבר'ה מיבנה, הכי טוב לי איתם. ומה הדבר אחד שאתה לא יכול בידיו ביום שישי, בערב שבת? אז אתה חייב אותו. אני חייב כל שבת, יותר מהכל, איזה משחק שש בש עם אשתי, אחרי הסעודה. יפה! שש בש בניסטר. אחרי כל סעודה, אני והיא, שולחן שש בש, טורניר עד חמש. חייב. חייב את זה. מי מנצח? זה עוד לא שמענו. זה עונג שבת. מי מנצח? לרוב אני, מה את שואלת? חבל שאין לי פה שש בש. חבל שאין לי פה שש בש, הייתי מראה לו מה זה. אני שופך, אני שופך את התחינה למעלה. שים לזה עבודה נקייה, אולי, שים לזה עבודה נקייה. עצור, זהו, מספיק. נראה לי הגעת הביתה. תשים את זה פה. כן, יפה. עכשיו תפעיל את הבלנדר, שפוך את זה. רבותיי! שימי לב אשתי. אני מכין החומוס אשתי היקרה. עכשיו מגיע לקטע שבו צריכים הרבה הרבה רגש. אני אוהב את החומוס שהוא... רגש זה אני. אתה לא מחובה. אני אוהב את החומוס שהוא מרקם קרמי, חלק, טיפתי, כמו שמזכיר לי מילקי. אם החומוס הוא לא כזה, אז בתחושה הבטן הוא כבד מדי, ואם הוא לכיוון השני הוא דליל מדי. זה איפה שהוא בדיוק באמצע, ופה צריכים רגישות. עכשיו אנחנו מוסיפים לו מים. אחרי זה כסף, עוד פעם זה... לא, לא, מים רגילים, מי ברז רגילים, פשוטים, שמחים. שוכחי פנימה, לאט, מזלפים. לא כאילו... אני רגיש, אני רגיש, סמוך עליי. לא כזה. סמוך עליי, סמוך עליי. שזה פועל אבל? כן, כן. אוקיי, אתה מפעיל? כן. זו שאלה. זלב, זלב, זלב. עצור לשני אחד. בוא נראה אותו. הרגשת את הרגישות שלי? אכן, תראה שלי פה אור ברווז. שים לב איזה יופי. רגע? בדיוק באמצע. נראה לי, אחי, נראה לי, הגענו. תראה, זה יופי. תראה, זה באמת. אחי, אלוף. אלוף. באמת, תסתכל. תראה, זה יופי. עכשיו, ציפה, נצא, קצת. קצת. מה זה עושים? סיבוב זה רגע. כמה נגיעות קלות, כמה נגיעות קלות. נשים ביצה קשה, מה אתם אומרים? יאללה. אז יש לנו פה את זה. אוקיי. ויש פה את התחינה שלנו, התחינה שאנחנו מייצרים באתיופיה. התחינה מאוד מאוד ייחודית. כמון. קצת כמון, נשים אותו באמצע. אני אכילה. קצת פאפריקה. אז הסיר הזה הוא עשוי מחרס, ביתרון שלו שהוא יכול להיכנס גם לתנור וגם לבישול, ואפשר כמובן להגיש איתו כי הוא מאוד מאוד יפה. וזה מה שאנחנו לעשות עם הדג, אינדוקציה הזאת, אינדוקציה מדהימה, שאפשר לעצב אותה איך שרוצים, באיזה צורה, ואפשר ממש בקלות לשלוט על החום שלה. בבקשה. אוקיי, אז יש לנו פה מנה שאני הכנתי. סליחה, אליהו, כן, בוא נרים לו קצת. ומנה שעודדי הכין. ברור לה, מי הכין? הרים לו, נרים לו. אחרי, שפו. שפו, תראה איזה יופי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. תומך חיים זכור. וואו. בוא נו, באמת. תשמע, תהנו מהדג, ביי. גם לכם יש מתכון לארוחה שישי מנצחת? שלחו אותו אלינו ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת? רעיון שהתבשל בתנור של קופרבוש. ידית בהתאמת צבע אישית. קופרבוש. זיחקת אותה עם הכריך? זה הסחוג התימני המקורי. זה אבי, זיחקתם אותה עם האוכל. מיקסר קנווד שף טיטניום פטיסייר. מטפיח ממס ושוקל. מבית קנווד. תחינה אליהו, התחינה המקצועית שלנו אצלכם במטבח. חומוס אליהו. סדרת הגבינות והמאפים הטבעוניים של משהו משהו. טבעוני שזה טעים. רוקח. כל מוצרי הלהבה במקום אחד. רוקח. עמדה בתור ילדה הייתי מאוד תחרותית. מאוד. אבל לא יודעת, זה עבר לי עם הגיל, כאילו... קודם כל ניסיתי להדליק את אליהו על שש בסתם להציק לו וזה וזה, בוא, אני ממש לא כזאת שחקנית טובה. וכולם בבית די יכולים לנצח אותי. היא שיחקה הרבה עם יאיר לפיד ראש הממשלה. נכון. בטורקיה. מי ניצח? אני חושבת שהוא. אולי ניצחתי איזה משחק גם? לא יודעת. ראש הממשלה. ואני טוב בשח, הוא שחקתי גם שח, והיינו בטורקיה ושחקתי שח, קרא אותי בשח. טוב, אז
אנחנו הולכים להכין את הסוג של המנה העיקרית, שזה סיניה של עוף וצנוברים. וואו. אתה תהיה אחראי על טחינה, אני אחראית על הסיניה. חלוקה הוגנת, חלוקה יפה. אתה תהיה אחראי על הצוות הבא בבידור. אתה יודע, אליהו, מלך העבודה איתך, הבנתי שאתה איש של אמת, שאתה לא יכול להיות דברים באמצע. כשאתה הגעת לזה מסקנה, אתה שם עד הסוף. משחק כאילו זה, אתה לא יכול לשחק משחקים. נכון. נכון? כן, אני מסתדר להיות כזה, כן. זה הכיוון שלי. ממש. זה מה שמדליק אותי. עד הסוף. להבין בדיוק מה, ואז לבנות הגשר לשם. לא באמצע. אתה לא יכול... נעשה עם אמצע, תגיד לי. מה נעשה? נעשה עם אמצע. יאללה, לימון, כנדיבות. אני חושב שאליהו גם אשתי קצת דומה לך. זה קשה. עד הסוף, עם האמת. תשמע, זה מדליק. יש בזה הרבה חיות. כן, אבל תבין, אנחנו, אנשי האפר, שיש לנו דברים קבועים, קשה לנו ככה לקפוץ ישר לברכה. אנחנו רוצים להכניס את האצבע, את הרגל, אי אפשר ככה, את כל הגופות אחת. אז רגע, שמת לימון, מים, לימון, מים, זה, מלח. טחינה ומלח. אנחנו משתמשים במלח הימלאיה. אוקיי. טוב, אז אתה תערבב, ואני אתחיל לעשות את הסיניה. יהיה מעניין להיות אליהו בשבת. אני לא יכול להתארח, אבל זה לא מעניין. אני מוכן לטרונים שיושב בשביל נורמלי. זה לא בעיה. אני משתמשת בפרגית שהיא כבר תכונה, והיא מוכנה לעבודה. טוב, קצצתי בצל. טוב, טחינה מוכנה גם? כן. חופן פטרוזיליה גם ייכנס. יאללה, אמא, כל הכבוד. את הפטרוזיליה. אוקיי, אז יש לנו כמון, שתי כפיות, שתי כפיות קורקום, כפית קינמון, את כל היופי הזה שמריח מצוין, נספור את התבנית הזאת, ואת זה אני מכניסה לתנור על 180 מעלות, ונכניס. לכבוד שבת קודש! לכבוד שבת קודש! אליהו מאוד נגע בי, זה הסיפורים שאני הכי אוהב, הסיפורים הכי יפים. אלה סיפורי סינדרלה כאלה, שאני מטורף עליהם. שיש מישהו, שאתה רואה שלא התכוון, שכאילו אתה רואה שזה לא הוא אפילו, הוא... אני רוצה לחשוב שאליהו שיש לו 70, מעל 70 סניפים, 80 סניפים בכל הארץ, שהוא רשת מטורפת, שזה כבר שם דבר, והוא... זה אחד שבטח ישב בבית, בפיקחון, איזה איש גאון שילך ועשה כל מיני מתכונים סודיים וגם טוב עם כספים ויודע להשקיע ואתה חפש לראות את זה, יצחק תשובה כזה. וזה פתאום אתה רואה איזה אחד שהתלבש לו, שכאילו הוא גם אומר, חבר'ה, זה לא אני. אתה רואה גם שזה לא, זה מישהו שם החליט שהוא יהיה לו עכשיו את הדבר המופלא הזה. הוא הלך עם הכשרות שלו, עם הזה שלו. בכלל הוא לא, חומר זה לא העניין שלו בחיים, אבל... איך אומרים, מתלבש, בבולה, מתלבש, זה מתלבש. זה כמו טוטו, כמו לוטו. הוא גם נהנה, והכל בצניעות. אז עד שהסיניה שלנו מוכנה שזה ממש כמה דקות, אני אבקש ממך להקפיץ לנו קצת צנוברים. אז אני יוציא את הסיניה שנוכל לשים את הטחינה, יש לי כזה קטע ששופכים אותה. הופה! שווה לסיניה היפה שלנו, אנחנו נשפוך את הטחינה. המהממת. אפשר לשים גם פטרוזיליה מלמעלה. עכשיו תשמע, באופן עקרוני, אנשים בשלב הזה, בשביל לעשות הסיניה המקורית, מכניסים את זה לעוד 10 דקות. אני מודה, אני לא מתחברת שהטחינה נהיית כזאת עם קראסט יאפס כזה. פחות עושה לי את זה, אני אוהב את הטחינה. אבל אפשר, אפשר. זה מאוד יפה, אמא. כן? כן. יופי, שמחה. שיתוף פעולה יפה. אני מוסיפה סלטים, זה הולך טוב ליד, קצת חציל קלוי. פלפלים אדומים כלויים על האש, ירקות מעורבים כבושים. משהו. לא בטוחה שככה. אתה חוק עם עוגה בחיי. כן, עוגת סיניה. סיניה זה סוג של עוגה, רק עוגת בשר. שבת שלום. שבת שלום. תואמי החיים זכו.
גם לכם יש מתכון לארוחה שישי מנצחת? שלחו אותו אלינו ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת? עוגה, פיצה, חלה לשבת. לתוצאות מופלאות בכל אופייה. קמח תחנות ישראליות. כל המידע על האוכל הכשר במקום אחד. כושרות. באתר, באפליקציה וברשתות החברתיות. מתנת צלחות קורל. ארוחה מנצחת אצלכם במטבח. בכלים שיהפכו כל שולחן למלא סטייל. יש לי יום יום דג. דגת הארץ. טרי, בריא, ישראלי. סדרת הגבינות הבולגריות של יורו, בטעם מנצח. משק לגזיאל, מסורת של בשר איכותי מגידול מקומי. אני חושבת שכל מי שהוא בעל תשובה, הוא מרגיש איזשהו חיבור לבעל תשובה אחר. כי בסופו של דבר יש עניין של מסע, של כן באיזשהו אופן לעזוב הרבה דברים מהעולם הקודם ולפתח עולם חדש. אז במקום הזה כן, מאוד, מאוד, מאוד התחברנו אליהם, ובאשתו גם כן, וזה היה, אין ספק שזה הוליד מפגש שכאילו אמרתי, הם בכיף יכולים להיות חברים שלנו, והחבר'ה שלנו ומשלנו כזה. טוב, אז אנחנו הולכים להכין קינוח, אי אפשר בלי קינוח לשבת. נכון, נכון. אנחנו הולכים להכין חלווה וטחינה. אז יש לנו 500 מיליליטר של שמנת צמחית, מתוקה. אנחנו נשים אותה פה. שימו לב, הצג שלו הוא צג דיגיטלי. יש פה גם קרם קוקוס שהוספתי. ואני מתחילה להרבל את זה על המהירות הכי גבוהה בשביל שהשמנת תהיה יציבה. ובקערה נפרדת, חצי כוס טחינה. כף סילן. וכף מהקציפה הזאת, בשביל קצת לפתוח לנו את הטעמים. וזה. טוב, נראה לי שיש. נכון? כן, נראה לי כזה כן. ביחיד, זה על הכפק. יופי, עכשיו אנחנו מקפלים בתוך הטחינה. הקצפת. איזה קינוח אתה אוהב? אשתי נכנה לפעמים עוגת ביסקוויטים. של הילדים. משהו גדול. עם כפית. לבלבן, כפית. גדול. תמיד זה עובד. אוקיי, אז הנה, הכל פה יפה ומעובד. ועכשיו אנחנו נעביר את הכל לתוך המזלג. זה ביחד. שיתוף פעולה, זוגי. אתה רואה שזה פשוט? אתה תפזר את החלווה יפה, יפה. ואז נפזר את זה ככה. וואי, נראה טוב. אני מוסיפה פקנים. את כל היופי הזה אנחנו נכניס לשעתיים. אוי, הרבה שעתיים כזה, אני מתגע, אתה לא צריך לחכות. לא, לך אני אתן לך. טוב, אז קודם כל אני רוצה להגיד לך, אליהו, שהיה לנו כבוד גדול וכיף גדול לארח אותך. אני הולכת להכין לנו קפה. אפילו הזמנתי את ענבר זוגתך, שבאמת אשתך צדיקה תבוא ותשתה איתנו. לחיים, לששבש, לילדים. לא עושה כלום בשבת. איזה כיף לך. לך שהוא עושה לנו נזק גדול מאוד לגברים. כן, כן. עכשיו אנחנו צריכים לעבוד בשבת. תפלו אותי אחרי זה מה. אנחנו נטעם גם את החלווה הנפלאה שהכנתם. הוא כבר בטירוף על החלווה מהרגע שהתחלנו. יפה, כל הסוד שלו זה בערבור. מדהימה, תודה רבה. הסתדרנו. בבקשה, ברכה לשבת. וואו. תודה רבה, חיים זכו. בואו נהיה בדברו. אמן. אוי, טעים. תודה רבה על הכל, תודה שבאתם, תודה שהבאת אותו. תענוג, תענוג, תענוג. תודה שאת מאחורה שם, נותנת רוח גבית. ממש תודה רבה. שווה. וגם לכם, קהל יקר. אפשר זונה בעוד מימים, אבל צריך להפק פשוטי פה. אמן. שבת, שלום, שבת מבורכת. נפגש בכל דבר. אמן, אמן.